יש גמרא, מסכת בבא מציעא. הגמרא אומרת, המשנה אומרת ככה, המפקיד אצל חברו פירות, אפילו הם אבודים, הרי זה לא ייגע בהם. מה זה? הוא הפקיד אצלך פירות, פירות האלה, אתה רואה אותם נרכבים, אל תיגע. למה? מה מביא שם שתי דעות, אבל בוא ניקח דעה אחת, נוח לו לאדם בקו שלו מתשעה קווין של חברו. מה? מה זה אומר? זה אומר, אני מעדיף את הפירות שלי מתשע קווין של מישהו אחר. קו אחד, קילו על תשע קילו. זאת אומרת, מילים אחרות. דוגמה, אני בחצר שלי הקטנה, הלכתי, זרעתי כמה פלפלים, כמה עגבניות, כמה מלפפונים, דודי בשביל הכיף. אני נהנה כל יום, אני רואה, אי, נעלה, תראה איזה קטע, תראה איזה חמוד שתיל קטן. הוא הולך וגודל, פתאום אני רואה לאט לאט, יוצא לו איזה עגבניונת כזאת, ג'ולה קטנה, וזה לאט לאט גדל וגדל, אני רואה עגבנייה ירוקה, ופתאום השמש מכה בו ונהיה אדום, ואני כותף את זה, באיזה התרגשות. שכן מלמעלה. שרואותי כותב את העגבנייה ואת המלפון ואת הפלפל וזה, ואני כולי מלא התרגשות, הוא אומר לי, בוא הנה, תעשה לי טובה. תן לי את העגבניות והגמבות והפלפלים והמלפונים של רעה, כמה יש לך שם, מסר הכל, הכל ביחד עם לשקול את הכל לך 2 קילו, ככה 10 קילו ממני. הביתה, תביא 100 קילו, בוא נה, אתה השתגעת. תן לי לדום מה שאני, אני חולם, אני מחכה לרגע רק לקטוף להרגיש את זה. למה? עבדתי בשביל זה. טרחתי. יש לי עם זה קשר. נוח לו לאדם בקו שלו, בתשעה קבין של חברו. החיבור נוצר על ידי עמל, על ידי טרחה, על ידי הגיעה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו נעמול, שאנחנו לא ניכנע, שאנחנו נלך על המטרה עד הסוף, כי אותו מטפס הרים יעלה בהר השם, נהיה עם העיניים כל הזמן על המטרה, על הפסגה, אנחנו ננצח. ולא רק שננצח, יהיה לנו מילוי וסיפוק.